נשאלת בבית יוסף בסימן רשת המשבט, שואל שאלה, מה יהיה הדין, איך נפסוק לאדם, לתינוק שנימול לא בזמנו, תינוק שנימול קודם זמנו. כולנו יודעים, כתובת ברית המילה כתוב בתורה, ביום השמיני, וביום השמיני ימול בשר עולתו. פסוק אחר נאמר, ובן שמונת ימים, אשר תלך לך. מה הדין אם נימול ביום השישי, ביום השביעי, לפני שהגיע יום שמיני? אומר הבית יוסף, כתב הגאות מימון, שאם נימול בלילה, אני מדבר על הלילה, אבל מיד נקיש את זה לתוך. אם נימול בלילה, לא יצא ידי חובת ברית המילה. אבל מה נעשה? אבל אוסרה העולם. אומר, אף על פי כן תעשה התפת דם ברית. כי כיוון שמצוותו ביום, אם כן מה? לא יצא. אומר הבית יוסף, משמע ששווה לילה לתוך זמנו, לשישים. כי לילה זה לא זמנו, ושישי או שביעי זה לא זמנו. הוא אומר, אבל תמה, מדברי שאר הפוסקים, לא ראיתי מי שכתב זאת, שמי שלא נימול ביום השמיני, אלא בלילה או קודם, שיעשה התפת דם ברית. לא כתבו אף אחד מהם. ועוד, שהמעיין בהראש על מסכת שבת פרק רבי אליעזר דמילה, סימן ה', כותב הראש בשם הרש, רבי שמשון מקוצי, שאם נימול תוך זמנו, בדיעבד מילתו מילה. עכשיו את יוסף, מה נעשה עם המשנה במסכת מגילה? דווקא, מסכת מגילה פה חברים בקיאים בעל פה, שכאלה לכם משניות בעל פה, עשו על זה מבחן עם ראש הישיבה שיהיה. המשנה שם אומרת, כל שמצוותו ביום, מצוותו כל היום. כל שמצוותו בלילה, מצוותו כל הלילה. המשנה שם מפרטת, איזו מצוותם ביום, הזעה, תבילה, מילה, קריאת מגילה. ואם עשאם משעלה עמוד השחר, יצא. לך התחילה מצוותם יצחק מתי? שתבנץ החמה. ואם עשאם משעלה עמוד השחר, יצא. מה מדייקים? שאם עשאם קודם שעלה עמוד השחר בלילה, לא יצא. קריאת מגילה למשל, או הזעה שמצוותה ביום עשה קודם, לא יצא. קודם עמוד השחר, זה לילה. אבל במשנה גם נזכר גם ברית מילה. ושם כתוב, אם עשה משעלה עמוד השחר יצא, קודם לכך, לא יצא אפילו בדיעבד. אם אתה אומר לי לא יצא, אז מה פירוש לא יצא? מה פירוש לא יצא? משמע שצריך לעשות, תפת דם ברית עוד פעם, כדברי הגאות מימון. מה נעשה עם הראש? הראש אמר שאם נימול תוך זמנו, מה הדין? לפני יום השמיני, לא עושים תפת דם ברית. הוא מסתבר לבית יוסף שהוא הדין בלילה, כי מה ישנה? לכן אומר רבי יוסף, צריך לומר שהראש יסבור שמה שאמרה משנה, מי שעשה קודם, מי שעלה עוד השחר יצא, שמשמע הקודם לא יצא, השאר הקי, האינך קי. אוקיי, על מה? על ברית המילה. שברית המילה כיוון שנעשה, נעשה. בא דרכי משה, רבי משה איסרליש, כותב 4 מילים או 5 מילים, כמה מילים. ואפשר דעדיף תוך 8 ביום מאילו נימול בלילה. רוצה הרב, רבי משה איסרליש, לעשות חלוקה. לילה לבד, תוך 8 לבד. נעשה שלום במרומיו בין הראש לבין מי? הרמב״ם. בין הראש לבין מי? הרמב״ם. הגאות מימון. הגאות מימון זה על הרמב״ם. זה לא הרמב״ם. הגאות מימוניות זה תלמידו של המהר"ל מרוטנבורג, שעשה חיבור על הרמב״ם, על פי דעת חכמי אשכנז. כמו שיש רמ"א על השולחן ערוך, בא חכם מתלמידי המהר"ל מרוטנבורג, עשה חיבור, אמר, ראה חיבור כמו הרמב״ם, כזה לא היה ולא נברא כמו זה הזה. אמר, אשלים עליו את מנהגי אשכנז, קרא לזה הגאות מימון. ברמב״ם למטה, הגאות מימון על הרמב״ם. אז הוא כותב שם הגאות מימון, מה שאמרנו קודם, שאם נימול התינוק בלילה, לא יצא ידי חובת ברית המילה, ויעשה לו ביום הטפת דם ברית. היי, הראש אומר לנו, שאם נימול בשישי או בשביעי לפני השמיני יצא ולא צריך את המדם ברית, אומר הדרכי משה, צריך לחלק כנראה בין תוך
זמנו, קודם זמנו, לבין לילה. הוא לא אומר מדוע. הוא אומר שתי מילים. עדיף תוך שמונה ביום מאילו נימול בזמנו בלילה. ביביע עומר חלק זין, סימן כ"ד, אות א' שם מביא, בשם שאגת אריה, או כמה דעות שם, אני לא זוכר את השמות בדיוק. היום ראינו את זה בפנים, אומר יביע עומר שם, שיש אומרים שהסברה של הרמה בנויה על המהלך הזה. בוא נסתכל, מה ההבדל בין יום לבין לילה? יום, ביום השני או השלישי ללדתו, או השביעי ללדתו, או לילה, ליל שמיני, או לילה אחר. בוא נסתכל. יום הוא זמן ראוי אחרי זמנו. הרי יש יום שמיני, יש יום שלישי ויש יום עשירי. מה הדין אם נימול לא ביום השמיני, ביום העשירי? עלתה לו? עלתה. בטח שעלתה לו. משמיני ועלה. כלומר שאסור לדחות, אבל אם דחה מכל מסיבה שהיא, מה הדין שלו? ודאי שעלתה. אבל אם אז עשה בלילה? לא. אז כיוון שכך, לילה הוא פסול גמור, שאין לו שעה שהוא קשר בה. מה שאין כן יום, גם שלא בזמנו, אם זה אחרי, מועיל. אז כיוון שאחרי מועיל ביום, שלא בזמנו אחריו, גם שלא בזמנו לפניו, יועיל. מה שאין כן לילה, שאין שום שעה שמועיל בה, לא לפניו ולא לאחריו. ככה אומר לפרש, ליישב דברי הרמה. אם כי על דברי הרמה האלו רבו החלוקים. המעריקה רבי יעקב קסטרו ועוד מהרשל ועוד כמה וכמה פוסקים לא הסכימו מחילוק הזה. גם מדברי הבית יוסף רואים כאן לפנינו שהוא אומר כיוון שזאת לא שעה שראוי, מה לי לילה, מה לי תוך זמנו לא ראוי, זה וזה שווים הם. מה שכאן מעניין, מגיע השפתי כהן לתמונה. כשהשפתי כהן נכנס לתמונה צריכים לשים לב טוב. השפתי כהן זה השח, רבי שבתאי כהן נפטר בגיל 40-42, משהו כזה, ללמוד צעיר, אבל מה שהוא עשה בשולחן ערוך, חיבורים אדירים, בפרט על חושן משפט, מי שרואה שם, זה עולם ומלואו. עמל תורה של יהודי, כותב על עצמו בהקדמתו, ישבתי לעמול על כל דבר ודבר ימים ולילות, והיה מקומות שהיו דברים קשים ביותר, ישבתי עליהם 5-6 שעות בלי להפסיק לברר אותם נקודה קטנטנה. לכן לא ימהר אדם לדחות דבריי כלאחריות, כי אני עמלתי עליהם בכל כוחותיי, כי בכל כוחי עבדתי את אביכם, אביו שבשמיים. ככה מעיד השח על עצמו. השח הוא חושב דבר מעניין. אומר השח ככה. ישנה גמרא במסכת מנחות עין ב'. הגמרא שם דנה לגבי קצירת העומר. אנחנו אוחזים היום בספירת העומר. קצירת העומר מצוותה להיות נקצרת בליל ט"ז בניסן, ליל ט"ז בניסן, ובבוקר מקריבים את קורבן העומר, לוקחים את אותם חיטים שקצרו בלילה, היי, קצור, קצור, שבת זו, שבת זו, קוצרים גם בשבת, בליל ט"ז בניסן, ולמחרת, ביום ט"ז בניסן, עושים את הקרבת קורבן העומר. הגמרא שם דנה, האם קצירת העומר שנקצרה קודם זמנה, יש לי קצור פה, תופס או לא? נשב טוב או לא? אומרת הגמרא, מחלוקת שם בין התנאים, רבי אלעזר ורבי שמעון, מול חכמים, יש שם דיון בגמרא. סברה של אחד מהדעות שם בגמרא, קצירת העומר שנעשתה קודם זמנה, פסולה. כלומר, לא העניין הוא להיות קצור בליל ט"ז בניסן, אלא צריך לקצור בט"ז בניסן. ולכן, אומרת הגמרא, אם חל ליל ט"ז בניסן בשבת, שבת זו, שבת זו, הן קוצרים. אבל למאן דאמר שאפשר לקצור מה? קודם, בדיעבד אם קצר קודם, בדיעבד יצא, כי קצירת העומר בליל ט"ז רק לכתחילה, ואם היה קצור קודם, כמה שבפועל הוא קצור, התוצאה היא מועיל. אז אם כן, לדבריו, לא יהיה היתר לקצור בליל ט"ז שחל בשבת. כל מה שאנחנו פוסקים שבת זו קוצרים גם בשבת, זה כי שיטת הסוברים שאם קצרו לפני זמנו, פסול. אז אם ככה שואל השח, היות וקיים עלן הלכה בהלכות מילה, שמילה דוחה שבת, ולא אומרים נמול תוך שמונה. בגמרא ראינו הרגע שעושים הקשה בהשוואה. מי שקצירת העומר דוחה שבת אצלו, זה רק מי שסובר שאם עשה לפני כן, לא יצא.
אבל למען דה אמר שעשה לפני כן יצא, אז חייב בשבת לעשות, דוחה שבת. מרביות וקיים אל ההלכה שמילה דוחה שבת, על כוחך שלא ניתן למול קודם, אם עשה קודם לא יצא, על כן יעשה את הפתר ברית. ככה המהלך של השח, לעשות הקשה והשוואה בין קצירת העומר לבין מילה. לשון השח היא ככה, אם איתה שניתה, שמי שנימול קודם יצא, בדיעבד יצא, אז אם כן, בשבת לא יהיה יותר למול. כי גם הגמרא מסכימה שלחתל הקצירת העומר לא נעשית קודם זמנה. רק בלעת את זה אני אסלם בדיעבד, דנים יצא או לא יצא. ולהשיטות שיצא, לא, אני לא קוצרים בשבת. עושים בו היקש. נעולה מן האמור, מן השעה. לא, אבל לכתחילה, לכתחילה למול. לא, בדיעבד. אם בדיעבד זה תופס, אז לא דוחה שבת. אז אם אתה רואה שמילה דוחה שבת, על כוחה שמעשה לפני כן לא יצא. בא יביע עומר, מביא מאירי. יביע עומר חלק בא וגם חלק זין משתי מקומות. אומר, המאירי כותב דבר כזה. יש הבדל בין יצא או לא יצא כלפי העושה הפועל לבין החפצה של התינוק עם מילתו מילה או אין מילתו מילה. יכול להיות מצב שאם מלת לפני זמנו המילה היא לא מילה ולא יצאת היא דחובת מצוות מילה, אבל זה לא אומר שהתינוק צריך לעשות את עבודת ברית. מדוע? מדוע? אומר אמיר מילים כאלה, ואחרי שבפועל מה? הוסרע עורלתו מן העטרה, כן ממילא, מה מצבו כעת? תראו מצב, אין לו עטרה, אין לו עורלה, סליחה, עטרה גלויה, כן ממילא, לא חל חובת מילה אצלו מכאן ואילך גם לא עטפת ברית. נכון שהמעשה של ברית מילה על מה? לא מעשה בו, קח דוגמה, נולד מהול. למאן דאמר, לא חשיב לספק עורלה כבושה, לא היינו צריכים בכלל למול. למה בפועל גם מי שנולד מהול עושים לו עטפת ברית? אמרת הגמרא שם בשבת כפולה ז', משום שחיישנו יש לו איזה עורלה כבושה, דק מן הדק. משהו שקוף קטן, עורלה תמונה כבושה. אבל רק בגלל זה. אבל הוא לכן, אם היה ברור לנו שמה, שאין לו שום עורלה מה היעדים, היעדים שלא צריך. היי לא ממול? לא. מצוות מילה אז שיהיה מהול. כיוון שבפועל מהול יצא. כלומר, באמת באמת, הוא לא יצא איתו חוות מצוות. מילה משם על תוך שבעה. מה פרוש לא יצא? המילה לא נעשתה. כלפי הגברה, המוהל, לא קיים מצווה. אם עשה אחרי עלות השחר, קיים מצוות מילה. לפני עלות השחר, לא יצא מתייחס למילה, פועל. אבל לא אמרנו שהילד, התינוק, צריך להיות נימול מחדש. אז למה אנחנו חייבים להקיש אחד לשני? צדקת השח, שמי שנימול קודם עלות השחר, או תוך זמנו, הפועל המוהל לא קיים מצווה, אבל אי אפשר לבוא וללמוד מכאן שחייב להטיף דם ברית. גם שהגת אריה, סימן למד ג', אומר על דברי השח שהוא לא שגה בדבר מאוד ולא מסכים עם המהלך שלו. באמת הוא מהלך נכון, אבל זה כלפי הפועל, אבל לא כלפי התינוק שבאמת מדינו לא צריך להיות לעשות את דבר ברית. באמת הרמת פסק את דינו להלכה, עשה חלוקה. מה פסק? תוך שמונה, שזה ביום, יצא ולא יעשה את הפעלת ברית. שמח על מי על מי? דברי הראש. גם הרשב"א שמזכיר בתשובה. אבל בלילה, שזה חמור יותר, שאין לו שייכות בכלל למילה, כותב יעשה את הפעלת ברית בכל זאת. אבל האמת היא שהבית יוסף לא נראה כן דעתו. שהרי על דברי הגאון מימוני שאמר לעשות את הפעלת ברית עם נימול בלילה, הביא את הראש של גבי תוך זמנו, לא צריך, והביא את הרשב"א, וגם אמר שמסתימת שאר הפוסקים שלא אמרו להטיף דם ברית, אז אחד לא אמר, משהו שלא קיים את מימון. האמת, שבשולחן ערוך לא היה לזה להלכה, לכן יביע עומר, חלק ז', סימן כ', ד', דן בזה באריכות. האם נגיד, אם בבית יוסף נכתב משמעות דבריו, שלא צריך להטיף דם ברית כשזה תוך זמנו, בשלישי או בשביעי, אז נפסוק את זה להלכה, אף שלא היה את זה בשולחן ערוך, מביא רב פעלים ועוד כמה אחרונים, שמדבריהם מבואר בהדיא, דבר שמתברר בבית יוסף, שזו דעתו של מרן, אף על פי שלא העלה כן ממש בשולחן ערוך, אפשר לסמוך סמיכה בכל כוחנו, סמיכה בכל כוחנו על דברי מרן הבית יוסף. לכן להלכה מעלה הרב, שמי שבאמת נימול בלילה, או אפילו לפני זמנו,
נגיד טעו ביום, התבלבלו, טעו, הדין הוא, לפי דעת מרן בית יוסף, אין צריך לעשות הטפת דם ברית ומילתו מילה. אז נתבונן עוד פעם, מה פה נקודת הוויכוח בין הפוסקים? מהי מצוות מילה? האבא הפסיד את המצווה, ודאי. אז תינוק מהול. השאלה היא בעצם, בסוגיה היא, מה פה הנקודה? האם במי שהוא נולד ערל, מצווה להסיר את העורלה, או מצווה להיותו מוסר מן העורלה? כלומר, הפעולה היא מצווה להיעשות בו, או מצווה שיהיה במצב שאין עליו עורלה. אם אני אומר שהמצווה המותרת היא לעשות את המילה גופה, אז זה שנימול לפני זמנו ולא חל על השם של מילה, אז הוא לא נפקר מהמצווה המותרת עליו. גם על הולד. לא רק עליו. לכן פסק מי שפסק לעשות את עבודת המרית. אבל אם נאמר שהמצווה היא להיותו מוסר מן העולה, כיוון שזה בפועל מוסר, מוסר. תן לכם משל קצת קטן להבין את הרעיון. קחו דוגמה, אדם ערב פסח, או יום קודם פסח, יש לו חמץ. עוד מעט יגיע שעה שישית, או נאמר 11 בבוקר, מצווה להשבית חמץ. מצווה להשבית חמץ. מה הדין אם אדם לפני כן שפך נפט או כל חומר אחר שנעשה חמץ לא ברכילה? קיים בו השבתה, רבותיי? לא. מה זה השבתה? או זורל הרוח, מפרר וזורל הרוח, או לים, או שורף באש, מחלה מן העולם, שאין לו קיום בעולם. זה מה הוא עשה? הפך את החמץ לפלסטיק, הפך אותו לתפוח אדמה כאילו. עושה שם חמץ ממנו. אבל קיים בו מצוות השבתה? לא. הוציא אותו משם חמץ שיכול להיות חובת השבתה. הדין הוא שאין חובה להשבית אותו עוד. הוא ביטל מצווה, אבל אין פה חובה לעשות בו עוד דבר. נגמר, זה לא חמץ. זה דומה לכאן. מי שהלך ועשה לפני יום השמיני ברית, או בלילה ברית, אז קיום מצווה אין כאן, אבל כבר נפקעה חובת המצווה ממנו. ככה לדעת בית יוסף. לעומתו, שאתה קוראת מימון שהרמה פוסק אותו לגבי תוך שמונה, לגבי הלילה, שתגבי הלילה, וכיוון שחל חובת מצוות מילה, כי אפשר להפקיע אותה על ידי דבר אחר. אם אתה עושה אותה בלילה או תוך זמנו, זה מצב שאתה מפקיע את המצווה, אבל לא עשית אותה. לכן, פוסק הרמה לגבי לפחות הלילה, שחובה לעשות הטפת דם ברית, והשך פוסק שגם תוך זמנו. כל זה שאתה רמה. כמו שאמרנו קודם, שאתה בית יוסף אינכם. בית יוסף טוען שהיות ובדברי שאר הפוסקים לעולם לא מצינו אחד שיגיד לעשות טפת דם ברית תוך זמנו בלילה, ומהראש מוכרח, כתוב בהדיה בראש, בשם הרש, שתוך זמנו העדין יצא, כלומר המשמעות של הראש שחובתו להיותו במצב של מוסר מהעולה. וכיוון שכך יצא את החובה. כמו שאמר הרב, המצווה איננה, המוהל או האבא הפסיד את המצווה, אבל התינוק, הוולד, יצא ידי חובת מצווה ולצא את הטפת דם ברית. האמת שהגר"א מקשה על השח ועל הרמ"א. אומר, מי שעיין טוב בגמרא בשבת קל"ז, יראה שכל מה שצריכים לעשות, מה? מי שנולד בעורלה כבושה לעשות לו הטפת דם ברית, מפורש שם בסוגיה, כי חיישין על שמי יש לו עורלה כבושה. אם נאמר כדעת הסוברים שצריכים למולו בפועל, הרי זה לא מלטה בפועל, למה להגיע לסברה של עורלה כבושה? אולי יש איזשהו משהו דק, או קרום דק, תגיד, אפילו שלא היה, סוף זו מצוות מילה איננה. סימן שמצבו להיות מתיר מצב כזה. אומר הגר"א, יש הבדל יסודי. מה ההבדל? הרי יש הבדל למי שנולד מהו, שהוא חל חיוב מצווה. מי שנולד ערל שחל חיוב של הסרת החיוב שלו, זה למול אותו בפועל, מצוות מילתו ביום השמיני. מה שנעשה קודם זה לא מצוותו, זה שתיים לחובה. יש הבדל בין מי. לכן הוא צריך הגמרא להגיע לסברה של ספק עולה כבושה. לכן צריך להגיד את הברית. אבל מי שמעולם, מי שכן היה לו עולה, וחל חובת מילה עליו, אם נעשה לו אותה בזמנו, אותו מאן דאמר, חובתו ביום השמיני, לכן אתה יסכן את הבן הברית. כל זה המהלך של השם והרמה. לכן זה שיטה, אבל שיטת החולקים לא. כמו שמי שאין לו שום עולה כבושה מדינו, לא צריך שום דבר, הוא הדין זה. כיוון שהוא עושה לפני כן, מצבו גם שמיני נהיות נימול, כמו אותו לחם ששפכנו עליו אקונומיקה או נפט, ואין לו שום חמץ, יצא ידי חובה. יביע עומר מעריך בזה, מסקנת הדין הוא אומר, כיוון שקיבלנו עלינו הוראות מרן בית יוסף, ובבית יוסף סימן יש ס"ב מפורש, שמסקנתו
שלא צריך לעשות את הפרדה ברית, כן יש לנו לפסוק הלכה למעשה, שאם נעשה כן נמצא. אבל מה רואים רבותיי? כמה פוסקים דנים על כל פרט ופרט, הלכות מילה, הלכות זה. ויתן להם ארצות גויים ועמל לאומים יירשו. למה מקבלים את הארץ? עושים יום העצמאות. למה מקבלים את הארץ? יש תורה, יש מצווה, יש מצוות ברית, שבת, תפילין, יסודות, וכן הלאה. הם נותנים, אדם הולך אחרי השם, אחרי תורתו, אחרי מצוותם, מקבל הארץ, לא אומר הטור, לא נכרת ברית על נתינת הארץ, אלא בזכות מצוות ברית המילה. כתוב שם בתורה, אחרי ברית המילה, והקימותי את בריתי איתך ויצרך אחריך, לתת לך את ארץ מגוריך. למה קיבלנו את ארץ כנען, את ארץ ישראל? כי אנחנו נכנעים לקדוש ברוך הוא. כנען אותיות נכנע. הנכנע הכי גדול, שתינוק בן יומו. חותם ברית קודש לדורות עולם, לעולם לעולמי עולמים. כתוב בזוהר הקדוש, בפרשת, לא יודע איזה פרשה, כתוב בזוהר הקדוש, בעניין קריאת ים סוף, שאלתי אותו משולחן שבת, בשביעי של פסח, מי יכול להגיד לי מה הקשר בין שביעי של פסח, קריאת ים סוף, לבין אברהם אבינו? אברהם אבינו, קריאת ים סוף, קשורים במשהו. אומר הזוהר הקדוש, תשמע, תדע לך, קריאת ים סוף לא היה מהלך פשוט. כתוב בפסוק שמה, וישוב הים לפנות בוקר לאיתנו. שואל הזוהר, מה ללשון לאיתנו? אומר לאיתנו, מרמז למנצח משכיל לאיתן האזרחים. מי הוא איתן? אברהם אבינו. מה אברהם אבינו קשור לעניין? אומר הזוהר, אחרי שנקרע הים וישראל נכנסו והמצרים באים להיכנס אחריהם, המצרים כבר התחילו להיכנס ורוצה הקדוש ברוך הוא לספור את הים על המצרים, מי מגיע? רהב. מי זה רהב? שרו של מצרים. שרו של מצרים מגיע ואומר, ריבונו של העולם, אתה דינך דין אמת, דינו ידקשות. מה עכשיו אתה הולך ודן את אלה להריגה, לתביעה ואת אלה לא? אני לא אומר כלום, אבל אתה דינך אמת, ריבונו של עולם. וכי יש הבדל מה אלו אף אלו. עובדי עבודה זרה, אף אלו עבדו. שופכי דמים, אף אלו. גילוי העריות, אף אלו. אומר הזוהר, באותה שעה הקדוש ברוך הוא כביכול, כביכול, כביכול לא היה יכול לעשות כלום. כי לא היה סנגוריה בשביל סנגיר על עם ישראל. ובאותה שעה כתוב בזוהר, מלאכי השרת ביקשו לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא. ומה כתוב שם בפסוק? ולא קרב זה אל זה. מה זה זה אל זה? וקרא זה אל זה. לא יכלו לומר מלאכי השרת, לא יכלו, למה לא? אומר להם הקדוש ברוך הוא, מעשי ידי טובעים בים. מי זה מעשי ידי? אומר הזוהר, עם ישראל בסכנה של תביעה. יש קטגוריה, יש קטרוג של רהב, והם, מי שישיב לטענתו, מעשה ידי בניי בסכנה של תביעה. לפי זה הזוהר, כן, עם ישראל לעצמו, לא למצרים. בסכנה של תביעה, מה אתם עכשיו אומרים שירה? זה מצב קריטי, באמצע ניתוח, ואין מי שיתקן את העניין. אומר הזוהר, לפנות בוקר נוצצה זכותו של מי? של אברהם אבינו. אדון מצוות ברית המילה. אחרי כל המצוות שעשה, איזה מצווה עמדה לו? וישכם בבוקר ויקח את יצחק לעקדה. אברהם מסר את בנו לעקדה, עין במרבוכה ולב שמח. אברהם, הבטחתי לו כי לך ולזרעך, כי בריך וברכך זרעך אחריך. אז איך אני את בניו יערוב? הרי הבטחתי לו. לכן נאמר לפנות בוקר, וישכם אברהם בבוקר, בוקר בוקר. לאיתנו, לאיתן האזרחי. בזכות אברהם. זה אלי ואנבהו, אלוהי אבי. למה לא כתוב אבינו, אברהם יצחק ויעקב אבי, אברהם אבינו. הוא הראשון שהיה באבות, בזכות אלוהי אבי, ניצלנו בארום ממנו. זה הכוח של מצווה אחת, לדורי דורות. באמת, כידוע לכם, בזכות מה ניצלו עם ישראל, כתוב שנחשון קפץ לים. בנימין חייך בעמך. עשו מסירות נפש, כי קיימלן, זכות אבות עומדת למי שיוחזים בכוחה בדרכם. אז היה כאן מסירות נפש של נחשון, של בנימין. נתעוררה זכות מסירות נפש של אברהם, הבא תלף. ללמד אותך, מי שמוסיף תורה במסירות נפש, מוסיף צדקה, מוסיף גמילות חסדים, תפילה כראוי, במסירות נפש, קשה, מוסר את נפשו, מתעוררת לזכות אבותיו, מסייעתן, יחד כולנו נזכה
לגאולה שלמה במהרה בימינו, גאולה אמיתית, אמן כן יהי רצון.